רגל שנייה. לא להרים. עדיין לא להרים, שלב ראשון. כל הרגל זזה, תסתכלו. אם כל הרגל זזה הוא רק חלק. יופי. כשאת מזיזה לו כאן, שזזה לו החוצה. זה מפריע לנו. אוי, 8 זזה. לא אמרתי. אתה מזיז ב8? ככה אנחנו עושים, אנחנו מדברים משתיים. אפשר לעשות לך גאין ביד. זה חזק. היא אומרת לך, דניאל, שזה חזק, אז מה אתה צריך לעשות? היא עוזרת, אז תעשה יותר בעדינות. אם תעשה יותר בעדינות, אז היא לא תעזור. היא עוזרת, היא מרגישה שזה חזק מדי, היא צריכה לשמור על עצמה. אם תעשה בעדינות, אז היא תוכל לא לעזור. אם תעשו חזק, אז הם יתחילו לעזור התינוקות. זהו, אתם רואים, שלב ראשון המרפק נשאר, הוא עוזר, אז תורידי. ותנסי יותר לאט. אם הוא עוזר, זה מה שתעשו יותר לאט. וברגע שהוא עוזר, מפסיקים להרים. אם את מרגישה שהוא עוזר, את צריכה להפסיק להרים. הוא עוזר? לא, היא מרגישה בידיים שהוא לא עוזר. אלינור, בואי לפה, תסתכלי. קצת עזר. תעשי שלב ראשון עד שזה מתכופף. אז תרימי עוד. זה אחד, זה שיעורים קשים, זה דורש הרבה קשב. תקפלי לה עוד ותעשי שלב מספר 2. קודם כל לקפל את היד. עוד. לא, מפה. מתחת לכף היד. בעדינות. שנייה, גם את המרפק וגם את היד. זהו. ותשאלי אותו אם זה נעים ותורידי. היד צריכה להיות ככה, זהו. עוד פעם אחת. עוד פעם. תרימי, קודם כל מקפלים, עכשיו את תוכל להתחיל להרים. ולראות, זהו. נהדר. יואו, עושה את זה מדהים. לכי לעשות. לאורי עוזר לך, שואל לידו? הוא עזר? לא. לא, הרגשת שאתה עוזר, לא? לא? אני רואה שאתה לא. לכו תעשו את זה במקום שלכם. רק שיתקפל פה. יופי. זה נהדר. עוד רגע. אתה יכול כבר לעשות את השלב השני. גם אתה יכול לעשות את השלב השני. כן. לעשות שלב אחד, ושלב השני מרימים. אל תעזי, מרגיש. עכשיו אפשר להגיד את זה. נייר טואלט בשבילי, לא? כן. דניאלה. דניאלה מדהים. יהיה בסדר, נסתדר, כן. בוא נראה אותך בתשובה. נצאת משם. זה יפה. יותר עדינה. תתחפש. שתרימו אותו מרפק. יופי.